שלום תמיר, היום נדבר על הנשק הכימי בסוריה בהקשר של מה שקורה באוקראינה. הרוסים שהסתפחו קשות במלחמה באוקראינה, הם חשבו שהמבצע הזה יימשך שבוע והם כבר תקועים שם כמה חודשים טובים מבלי שהם רואים את הסוף. הרוסים דיללו את נוכחותם בסוריה, הפסיקו לתקוף מהאוויר את מתנגדי השלטון של אסד בסוריה. זה שם את אסד ואת שלטונו בכמה מקומות עם הגב אל הקיר, והחשש הוא בישראל, כשאני מדבר עם מומחים, שאסד יפעיל נשק כימי נגד מתנגדי השלטון. אתם שואלים, מה פתאום נשק כימי? הלו העולם הודיע שהנשק הכימי בסוריה חוסל. האמריקאים והאום פעלו לפני הרבה שנים, ואסד הודיע שאין לו יותר. אם כן, שקר וכזב. לא יודע מי למד לשקר, איראן מסוריה, סוריה מאיראן, אבל לסוריה יש עדיין מאגר גדול של נשק כימי מכל הסוגים. הם השתמשו בו במנות קטנות בשנים האחרונות. הם עבדו על כל העולם. בישראל יודעים בדיוק על הנשק הכימי. והחשש הוא שאסד, כמו שאמרתי, עם הגב לקיר, ינסה להפעיל את הנשק הכימי הזה כאמצעי האחרון, שכן הרוסים כבר לא כך עוזרים לו בשטח. ולכן גם ישראל צריכה להיות ערה למה שקורה בתחום הזה, עוד מדובר במדינה שכנה שיכולה לאבד את העשתונות בכמה תחומים. בהחלט, הנושא של נשק כימי מדאיג מאוד. מה שיותר מדאיג אותי, ההתנהגות של צבאות מדינתיים כאשר הם נמצאים עם הגב אל הקיר. אנחנו רואים את זה בסוריה, אנחנו רואים את זה גם באוקראינה, כשרוסיה ניגפת בפני האוקראינים שמסתייעים בעזרה הנדיבה של ארצות הברית ומדינות נאטו. בשלבים מסוימים מגיעים למצב שבו שום דבר לא עוזר וצריכים לעבור למשהו אחר. רוסיה רומזת על אפשרויות לשימוש בנשק גרעיני טקטי, שזה בעצם פצצות אטום קטנות שאפשר להרוס אותם בתוך רקטה או פגז, ולהרוס כפר, להרוס רובע, כמובן עם הנשורת הגרעינית שמשתייכת אליו והכל. נשק גרעיני טקטי הוא נשק גרעיני לכל דבר, והעולם מאוד מאוד חושש מההשלכות של זה, אבל ברגע שאתה לא מנהל דיאלוג עם המשטר הזה, והאיומים שלך בעצם לא עובדים עליו, כי הוא עם הגב אל הקיר, אז הוא יכול להגיע למצב של שימוש בדברים האלה. אותו דבר אסד. אנחנו רואים בסוריה כל זמן שהרוסים היו שם, והם הגיעו עם נבוט גדול, שהרסו שם כל מה שהיה צריך להרוס, ואפשרו לאסד להרים את הראש. המצב בסוריה בצורה מסוימת התייצב. הרי אנחנו ראינו 8 שנים של מלחמת אזרחים, שהלכה והידרדרה למצב שבו ארגון דאעש הרים את הראש והשתלט על שטחים גדולים מאוד של סוריה. הדרוזים כבשו לעצמם אזורים שבהם הם נמצאים, דאעש כבש את מרכז סוריה, מורדים סונים ואל-קאידה השתלטו על אזורים בצפון סוריה, והמשטר הלך והצטמק לתוך דמשק עד שנכנסו הרוסים ויתו את הקף והתחילו להוציא את כל ארגוני הטרור האלה מסוריה. המצב הזה לנו לא שיחק, אבל בסופו של דבר המדינה באיזושהי צורה התייצבה. עכשיו אין את הנבוט הרוסי והמורדים מרימים שוב את הראש. הבעיה היא שעם אסד אין עם מי לדבר, בדיוק כמו עם הרוסים באוקראינה. כי אם הוא יבוא ויפעיל נשק כימי, אז מה? מה יעשו לו בעצם שלא עשו לו עד עכשיו? יכול להיות שהדבר הזה יתמשך לא מעט זמן, מכיוון שהעולם לא כל כך אכפת לו מה הולך עם סוריה, והשימוש בנשק כימי, כולם יגנו אותו, אבל כנראה שאף אחד לא ירצה באמת להיכנס ולפתור את הבעיה. אני מקווה שלאף אחד כאן לא יעלו רעיונות בראש שכדאי לנצל את ההזדמנות הזאת. עד כאן לנושא הנשק הלא קונבנציונלי, והאיום של השימוש בו כשהצבאות הם עם הגב אל הקיר. אני מקווה מאוד מאוד שלא נגיע למצב של שימוש בו. להגיד שאני אופטימי, אני לא יכול.